טוב, ברוכים הבאים לפטריוטים. מה נשמע? ברוכים הבאים, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו, בעינינו תראו מי התקבצו בה, במיוחד בשבילכם, ואנחנו כולנו פה היום באולפן, איתמר בן גביר! שלום, ערב טוב. עורך הדין, איתמר בן גביר. עורך הדין, בדיוק. עבדת על זה, למדת, עשית בחינות, נלחמתי על זה. לשכה, זה... נלחמתי, כן. מלעמוד בצד של האולם, הפכת להיות בפרונט. כן, שי ניצן לא רצה, אבל בסדר, לא הלך לו. לא הלך. מה שלומך? ברוך השבח לבורא עולם. בסדר, מה שלום איילה? מצוין, טוב מאוד. תמסור לדש. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, ללי דרעי, הישר מעלי. מה נשמע? טוב, מה קורה? אני רוצה לספר לכם על רגע של בדידות מאוד מאוד גדולה הבוקר. אני נכנסתי לזום אחרי שהבן שלי היה בזום עם המורה שלו, וזה היה דיון בכנסת מאוד מאוד חשוב, ואז מצאתי את עצמי עם גבות צהובות ושפתיים ירוקות וכל מיני איפורים, כי הוא הוסיף לעצמו כל מיני... וזה היה מאוד מביך. מעולה. הבן שלי סיפר לי שעשו להם מעורב, כאילו זום מעורב עם תיכונת, שזה של המנהל השמאלני הזה, כולם שם שמאלנים וזה, אז הוא שם רקע של ביבי מאחורי הדבר הזה, אז המורה העיפה אותו מהשידור. לא מבין למה, מה קרה? כבר אסור לשים פה ביבי בשידור? מה זה הדיקטטורה הזאת? גבירותיי ורבותיי, בפינת השמאלני המוכה והעמוקה, דינה דיין! מה נשמע? מה קורה במצפה? ברוך השם, הדרום, וואו, היום בבוקר שנסעתי, היה נהר, נהר שוצף באזור רמת בקע. מה, גשר חורף אצלכם? זה היה פשוט באמת מראה מדהים, אני לא עצרתי לצלם, אבל היה... פשוט נהר. מה, איזה עונה אתם שם בדרום? אנחנו שם באמצע עונת השיטפונות. הם בדרום, אור חשב. טוב, יפה. תודה, דינה. ובפינה המגזרית, ממלא מקום. ממלא מקום. יהודה שלזינגר, האיש והכתום. אל תשאל, אני באתי מפתח תקווה, היה משעמם. פשוט המשיך להיות. נהר של שעמום. יבש ומשעמם. כלום ושום דבר לא קורה שם. אין כלום בפתח תקווה. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות, נו? Supreme Court, a terrible decision. Now, I don't know if that's going to be changed, because we're going to go in the night of, as soon as that election's over, we're going in with our lawyers. But we don't want to have Pennsylvania, where you have a political governor, a very partisan guy, and we don't want to have other states like Nevada, where you... טוב, אנחנו מתפללים, מחזיקים אצבעות, הנוצרים בינינו נוקשים על עץ, כל מה שאפשר, כל מה שאפשר להתפלל, הרבנים עשו תפילה, במערת המכפלה התפללו, בכותל, כל היהודים האורתודוקסים בארצות הברית, נכון? אני עשיתי באמצע השידור משברך. לגמרי, אני כל יום מתפלל, אני כל יום מציית שבעזרת השם טראמפ ינצח, אבל כל הסקרים מראים נגדו, מה אתם אומרים? ללי, בבקשה. אני אומרת שאנחנו, הישראלים, עם כל הכבוד, לא מבינים שום דבר ממה שקורה במדינה המיוחדת הזאת שנקראת ארצות הברית, ואנחנו לא יודעים מה יקרה, והסקרים, אנחנו ראינו בפעם הקודמת שהם לא יודעים לנבא באמת את מה שקורה. אני גם מתפללת מאוד מאוד חזק, אני גם שואלת את עצמי מה הקטע עם הכפפות של זה, הוא רוצה להיות מייקל ג'קסון או משהו? למה הוא שם כפפות? כיכר. זה כמו במצפה, החורף שם, כן, דינה. קודם כל אני רוצה להגיד לחברים שלנו בפלורידה שאמרו לי שהם צופים בנו עכשיו, והם היו אלה שארגנו את שיירות הרכבים. ראית מה זה? מי שארגן את השיירות האלה היו ישראלים. וואלה. כן? לא, הייתה שיירה של 96 מייל, זה 155 קילומטר. חבר'ה מפלורידה, אז הדוד שלי, מורדכי, שצופה בנו עכשיו, במיאמי. הלאה, מורדכי, אוהבים אותך, מורדכי. בדיוק, זה טרמפיסטים חבל על הזמן. מותר לעשות תעמולת בחירות, מותר. הם אלה גם שעובדים על הסקרים, שזה אחת החוויות הטובות שלהם. כשמתקשרים ושואלים אותם למי הם יצביעו, אומרים ביידן. אז וואלה, אשכרה. כן, חד משמעית, כמו שעושים גם בארץ, ימנים ישראלים ידועים. ושמאלנים שאתה אומר להם את זה, אומרים לך שאוהב אבוי השקרנים, אבל זו דרך של מחאה תרבותית, פוליטית, קלאסית. מה אני אגיד, בעיניי, אם ביידן או טראמפ ינצחו, זה אותו דבר למדינת ישראל. וואלה, באמת, אחרי כל מה שהוא עשה, זה הכרת הטוב שלך. בוא נעצמולנית. ביידן אוהב ישראל, והקמלה האריס הזאת נשואה ליהודי, ומה קרה? אנחנו מכירים את כל הלנשואה ליהודי. יש ליהודים האלה. תעזבי אותי מיהודי, לא רוצה יהודי. בעיניי אתם עושים דרמות, חגיגות. אל תראי אותה ככה, סבא שלה היה רב. אנחנו יודעים, סבא שלה היה רב. היא אוהבת קיגל. היא אוכלת גפילטה ביום חמישי, בואי, זה לא ככה, אל תראי אותה. אני חושב שבימים האחרונים כולם מבינים את הפספוס הכל כך גדול שיש למדינת ישראל כל כך הרבה שנים, חמש שנים עם טראמפ, ולא מיצינו, ארבע שנים, ולא מיצינו, זה לא חמש שנים שם, אבל לא מיצינו את מה שיכולנו לקבל ממנו, וזה שמיים וארץ. את יודעת מה, כולם מדברים, אוהבים את ישראל, אוהבים את ישראל. טראמפ עשה
טראמפ עשה, אז אני תולי אבי בקדוש ברוך הוא ולא בטראמפ, אבל עדיין יש הבדל, שמיים וארץ בינו לבין ביידן, נתפלל שינצח. קודם כל הוא כן עשה, הוא, זאת אומרת, כן, לא, הוא כן מצינו את זה לא רע, זאת אומרת, גם אם הוא מפסיד, די מצינו את זה. לא, לא, לא מצינו, ברור שיש על מה להספיק, אבל הוא עשה המון. יהודה בידי יכל לבנות 100,000 יחידות בחברה. ולא בנה, יש בנייה. יש בנות בית המקדש. לא בנה. בית המקדש. היה הכל, באמת. יש בנייה, יש תשתיות. תשתיות, כלכלה. אני לא יודעת אתם חיים, אתם בללנד, חברים. מה שכן נורא מעניין, זה שבאמת לא היה השפעה, כי גם אין איזושהי השפעה על המערכת הפוליטית. בסוף יש לנו את נתניהו, ואם ביידן נזכה, אז נתניהו יגיד, חבר'ה, רק אני הצלחתי להתמודד עם דמוקרטים כמו שצריך, עם אובמה וכל ה... שונא ישראל שם. ואם טראמפ ינצח, את חנן אחמר הוא לא פינה. אתם מדברים על הסרט, אתם מדברים על הסרט. אתם פשוט מצחיקים. סליחה, עוד נגיע לחנן אחמר, תודה. ואם טראמפ יבחר, אז בוודאי סוג של ניצחון אבונות. קיצור, זה לא ממש משפיע על המערכת הפוליטית. אגב, לא, פה למשל יאיר לפיד כן דיבר היום, וכראש האופוזיציה היה לו ביקורת על ראש הממשלה. תסתכלו בבקשה. יש לי קשרים מצוינים עם הרפובליקנים, אבל להבדיל מנתניהו, כל השנים דאגתי לשמור על יחסי עבודה וידידות גם עם ההנהגה הדמוקרטית בסנאט ובבית הנבחרים. נתניהו יודע את זה, רק מה שכמו תמיד כל מה שמעניין אותו זה האינטרס האישי שלו ויחסי הציבור שלו והיחסים שיש לו עם כל מיני מיליארדרים רפובליקנים. גם בנושא הקריטי הזה קרה לו משהו. הגיע הזמן לדור חדש של מנהיגים גם בזירה הבינלאומית. פה חסר הילד הזה בסוף שנקרא מצחוק. אתם מכירים את הסרטונים האלה שיש את הילד שנקרא מצחוק? אז יש לנו את יהודה שלזינגר. יאללה. יותר אהבתי את ההפניה הדרמטית. בואו תראו את ה... לא, אתה בדרך כלל מחזיק מלפיד, אז אני עדיין מחזיק ממנו. בסדר, לפעמים מותר לדבר שטויות. נו, בסדר, קורה, מה לעשות? כאילו, לפיד פעם ראשונה מדבר שטויות. לא, כאילו, אנחנו בטוחים, בואו, זה מנהיג העולם החופשי וארצות הברית, אנחנו כאילו בטוחים, כולנו פה, שכל אחד זה עיתונאי, זה... זה מעלינו. זה כאילו לא שלנו. בידי השם. השם לא. אבל זה כל כך לא יאיר לפיד, אתה מבין? כאילו הוא שם מסתובב במסדרונות, מי מכיר אותו שם? לא, היה לו גם את הקטע שהוא אמר לביבי, אתה לא מבין את אמריקה. בסדר, טוב. מחר אנחנו פה מ-9 עד 12 עם ריקלין שימון, עם סגל הראל ועם אנוכי עבדכם הנאמן. בואו נראה פרומו ואחר כך נמשיך. אמריקה בוחרת. דונלד טראמפ מול ג'ו ביידן. We will make America great again. מי יהיה הנשיא הבא בבית הלבן? He failed to do his job on purpose. בחירות גורליות בעיצומה של הקורונה. בשלישי וברביעי מבצע שידורים מיוחד בערוץ 20. קבינט הקורונה התכנס היום לדון במתווה היציאה מהסגר. אלא שבעוד גורמים בעלי עניין לוחצים לפתוח ולפתוח, מנתוני משרד הבריאות עולה כי מקדם ההדבקה מתחיל שוב לעלות. והנה נתון שכמעט ולא הוזכר היום, כ-50% מהחולים משתייכים למגזר הערבי. טוב, הנתונים פתאום לא משהו. ירדו, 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 ירדו. פתאום היום עלו טיפה, מה שמרחיק את הפתיחה של החנויות. היה לחץ לפתוח כבר את החנויות, אנשים עם הלשון בחוץ. חשבו אולי מחר, זה לא יקרה מחר, אולי ביום ראשון, רוצים לראות לאן הנתונים האלה. אבל איזה צביעות, אבל איזה צביעות מול העולם החרדי. איזה צביעות של התקשורת מול העולם החרדי. שקט, דממה, אף אחד לא אומר מילה, 12,000 איש בהר הבית, לא פתח שום דבר, רבע אייטם לא ראית מזה. שהחרדים... כמה, באמת, עוד כמה פעמים נגיד? חתונות במגזר הבדואי. עוד כמה פעמים נגיד את הדבר הזה? עוד כמה פעמים נגיד את זה? מה יש לנו? מה יש לעולם, לציבור הזה, נגד הציבור החרדי? מה יש להם? זה לא הציבור, זה לא הציבור. למה אף אחד לא מעז לדבר עליהם? מה? שהם לא... כמעט, אם מישהו יפעל שם יותר בברוטליות נגדנו, מה זה? זה כאילו כמו צרפת שאסור להגיד מילה ואז אתה חוטף את זה? מה זה הדבר הזה? כי עוד שבוע יהיה עוד פעם נתוני תחלואה גבוהים. וזו הבעיה שלנו, תסתכלו. למה לא אומרים ערבים, דינה? למה לא אומרים ערבים? זה לא השאלה. למה לא אומרים ערבים אשמים המצב? אני רואה בדמיוניות אותו שוטרים של שי ניצן, קופצים עליך, נכנסים כאן לאולפן, עוצרים אותך ואומרים לך גזענות. למה? כי אנחנו, יש לנו... אסור להגיד בכלל ערבים. בדיוק, אנחנו... המילה לא מקובלת. בכלל צעירים מהצפון. חלילה, אם נגיד משהו ערבי, קפצו עליה, נגידו גזענות. כל הזמן אני שומעת את הדיבור, תסתכלו מהסוג שלקחו את השייח הזה, הדרוזי, פתח את מהדורות החדשות, אתה שומע כל הזמן. חטפו גופה.
אתם באמת הצביעות שלכם, מה הבנים? הם רק נכנסו למלכונים בחמולה וחטפו גופה, אבל זה שטויות, מה פתאום? הרב קניאסקי אמר, תחזרו לה... אתם לא מדברים אבל לעניין, זה לא דיבור לעניין. סליחה, ללי דרי, בבקשה. טוב, אחד, הזכירו פה את צרפת, אז אני רוצה להגיד שבאמת, אם אנחנו נמשיך ככה, שאנחנו לא יכולים להגיד את המילה ערבי, אנחנו נסיים כמו צרפת, שלא מסוגלת להגיד שהיה פיגוע טרור איסלאמי, והיא אומרת כל מיני, זה היה כל מיני אנשים עזבים שעשו פיגועים. יש לנו את זה, דלי, אצלנו קוראים לזה צעיר מהצפון. נכון, אוקיי, אז יש לנו את זה. אז אני, אבל כשזה מהגבעות, אז אומרים בדיוק מאיזה יישוב, בדיוק מאיזה שכונה, מאיזה רחוב ביישוב. דבר שני, אני לא חושבת שהחברה הישראלית מסכימה איתך, שפזינגר, שלמה כולם נגד החרדים. אני חושבת שהבאו אולפנים בתל אביב נגד החרדים, והם לא יודעים, והם לא יודעים לבטא את הדבר הזה. אני לא חושבת שזה בחברה הישראלית בכללותה. לכי, לא מאמינה. לכי אחר הצהריים, כן. לגינה ברמת גן, שזולגת אליה אישה מבני ברק. אותו דבר. תראי את המבטים, תראי את המבטים בסופר שחרדים חוטפים. בואו, אנשים לא רוצים, לא מטפלים בחרדים. לא רוצים, שולחים אותם, באים לבית ברכחת, אומרים להם, סליחה, סגור. נדבר על זה. זה אחריות, נכון. אז זה אחריות של התקשורת. לא, אבל הקטע הוא, הקטע הוא, לא, אבל יש קטע, אבל אני אגיד לכם משהו חמור. תשמעו סיפור על חרדים. אני הייתי עם איזשהו זוג חרדים, שהלכתי איתם לאיזה אולפן טלוויזיה, לא נגיד איזה אולפן. ואתם לא מאמינים, המאפרת לא רצתה לאפר אותם. ברור. הם חרדים, הם חרדים. זה פשוט, הם היו בהלם, לא רוצה להגיד. הם היו בהלם, הם היו בהלם. מי צייץ? מי זה? אילן אוסטפלד, הוא היועץ תקשורת של בוגי, אם אני לא טועה. זה לא מקרה ששני המתנדבים הראשונים לניסוי הקליני בחיסון לקורונה בישראל הם קיבוצניקים, שיהיה בהצלחה. זה לא מקרי, זה האליטה המשרתת שלנו. כן, אוקיי, לא, הם הקיבוצניקים הלבנים, האשכנזים, הם האליטה המשרתת. אני לא בטוח שבמקרה הזה יש הרבה קופצים, דינה, אנחנו לא קופצים על הדבר הזה. אנחנו ויתרנו מראש. אנחנו לקחנו להם את הצבא, תנו להם לנצח במשהו, לעשות משהו. נעמה ריבה, אגב, מהארץ, יצאה, למה שני המתנסים הראשונים בצורים? זה בכלל. תביאו אישה מזרחית שתתחסן. אני הכי נהנה כל היום להגיד להם על מזרחים ואשכנזים. אני אהרוג אותם. על מה שהם עשו עם נשים, ומה שהם עשו עם גברים, ומה שהם עשו עם קיבוצניקים וזה. אני אהרוג אותם על אשכנזים ומזרחים. אילון, אתה כמו תינוק. זה השליחות שלי. כמו תינוק, משהו. אין לך שליטה עצמית בכלל. מה, למה יש לי שליטה עצמית? למה, כאילו מה? זה מה שהוא יעשה להם. אני כולה בן 51. אני כולה בן 51, נכון? כן, צבועים. ורק את המאבקים שלהם, המאבקים שלהם מותר להיאבק, המאבקים שלהם מותר להיאבק, אבל רק על המאבקים שלהם. להגיד כל היום שיש אפליה לנשים ושצריך אפליה מתקנת, זה מותר, וכמובן לערבים ולדרוזים ולבדואים. אבל להגיד שיש מזרחים מופלים, אסור להגיד. למה? כי אסור לדבר על הבעיה. אם אתה לא מדבר על הבעיה, היא לא קיימת. כי כולנו ישראלים. אני לא הבנתי, הסיפור של הקיבוצניקים אומרים שרק הקיבוצניקים, מה הוא ניסה להגיד? שהקיבוצניקים מתנדבים. אני אספר לכם סיפור. אני קצת עוקב בסיפור על השתלות כליה. התרומות האולטרואיסטיות. אני מת מפחד כל פעם להגיד שכולם שם, כל התורמים הם דתיים. 95% דתיים, שלא לדבר על התיישבות. למה? כי אתה כאילו אומר, מה, רק הדתיים זה, ואז אתה כאילו מכניס וייב רע אל תוך הדבר הזה. אבל הם לא, הם לא מפחדים כמוך. הם לא מפחדים כמוך. זה הנקודה. כאילו, אני נורא צריך להיזהר כדי לא להליב, כדי לא לפגוע, כדי להגיד שכולם תורמי כליה. אבל פה זה כאילו, השני קיבוצניקים שמצאו שהתנדבו, זה כאילו סיפור ענק. אחלה, אני בעד ההתנדבות, זה מצוין, זה נפלא, אבל אולי, אולי אתה צודק, אולי צריך פשוט להפסיק לפחד ולהיות כל היום פוליטיקלי קורקט. אל תפחד בכלל, העיקר לא לפחד. לא, אתה הורס פה את הסיפור של התורמי כליה, אתה עלול להרוס, להכניס וייב עכשיו אל תוך הדבר הזה, וייב שלילי לתוך הדבר הזה, זה באמת לא רואה את זה. אבל אם הוא ציית את זה, אז הנה זמן טוב לומר ש95% מהתורמים האלטרואיסטים שנכנסים לחדר ניתוח, מוציאים כליה, נותנים את זה לבן אדם אחר, הם דתיים, ורובם מתיישבים. דרך אגב, במקומות הכי מושמצים. גם במצפה רמון יש. סבבה. אחלה. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ונשוב אחר כך, כי יש עוד כמה עניינים לסגור. תודה שחזרתם אלינו, באמת תודה. אורלי לוי אבקסיס צייצה היום, בירכתי הבוקר את חברותיי בפתיחת השדולה לבריאות הנפש, מניעת אובדנות שהן מובילות, הבדידות וכל הסיפור הזה של הקורונה וחייבים לטפל בו. רענן שקד בעיתון ידיעות אחרונות עונה לה בטוויטר,
תשמעי, ברשתות חברתיות יש בני אדם, זה לא מקום למי שהיא כמוך. אני חייבת להגיב. לא, תקשיבו, אני לא אוהב את אורלי לוי, הנה אני מתוודא, לא קראו עליה. למה? מה קרה? אז גם היה בינינו כל מיני עניינים שהייתי בכנסת, אני לא מאוד יודע. מה שהרשעים הארורים האלה עושים לה ברשתות החברתיות, אני רואה את זה יום-יום, שעה-שעה, על כל ציוץ שהיא מעלה. הם פשוט אוהבי האדם האלה, הם רשעים ארורים. תודה. אני רוצה להגיד על זה משהו. אורלי לוי, היא עשתה טעות, בסדר? עשתה טעות, נכנסה לממשלת... רגע, וגנץ לא הלך? אבל זה בדיוק העניין. זה גנץ, וזה הנזל וגרטל, שהוא אסמם, החבר'ה האלה, וזה כל מי שנכנס שם פנימה, ומי שחוטפת ברמה ששמים אותה על גוף של פרוצה, שמים את הראש שלה, מאיימים על הילדים שלה. מה זה? זה כאילו לקחת את החוליה החלשה, את האישה, שבאמת אין לה שום דרך... המזרחית, סליחה. חד משמעית המזרחית. ולהיכנס באים אימא שלה, רק בגלל שהיא אישה מזרחית. היא מזרחית, הבת של דוד לוי. אין סיבה אחרת, כי היחס שמקבל, איך קוראים לו, שר התקשורת, המלח הארץ הזה... אנדל, אנדל. שלא רק עשה, הוא זה שבעצם בנה את כל הקונסטלציה הזאת, והשמאל בכלל הם מסוגלים להצביע אליו עוד פעם ולסלוח לו, והכל טוב ויפה. האישה הזאת סופגת כמו שאף אחד לא סופג, רק ואך ורק, ואני לא מכירה אותה. אני אומרת את זה ככה, אך ורק על היותה אישה מזרחית. תוך כדי שאני מדברת, אני חושב על עוד מישהי שחטפה ככה בצורה קיצונית, למרות שהרבה גברים לבנים עשו את זה לפניה, וקוראים לה גילה גמליאל. וגם היא במקרה מזרחית, ימני, אישה. נכון. מעניין. בואו נקרא לילד בשמו. יש מתוך, לא כל השמאלנים, אבל יש מתוך השמאלנים קבוצה שהם פשוט גזענים הכי גדולים שיכולים. הם לא ייתנו לילד שלהם להתחתן עם מישהי שהשם שלה זה לוי או בוזגלו. הם לא ייתנו לבן שלהם ללכת ולעשות כל מיני דברים. זה גזענות. הם אנשים גזענים, והם אלה שמטיפים, זה מה שמדהים. הם אלה שבאים ואומרים. מי זה בכלל? מה עושה האישה הזאת שיושבת בכנסת? אני יודעת ומודעת. יש לה מנכ״ל משרד, חגי רזניק, אחד השקלים. ממש. עושים דברים, את יודעת את זה גם. יאללה, בואו נתקדם. הבנו את הנקודה. רשעים ארורים, תודה, יאללה, בואו נמשיך. ביום רביעי תעלה להצבעה במליאת הכנסת הצעת חוק לפיזור הכנסת של יש עתיד. בימינה הודיעו היום שיתמכו, כך שאם כחול לבן תממש את האיומים ותצביע בעד, הכנסת תתפזר ונצא לבחירות. מהצד השני, בליכוד הניחו הצעת חוק שתבטל את חוק ממשלת החילופים, וכך יתאפשר לנתניהו לפטר את שרי כחול לבן ולהמשיך לתפקד בממשלת המעבר. אוקיי, רבותיי, לאן זה הולך הדבר הזה? מה קורה? מה זה? שלזינגר, אתה כתב פוליטי, תן לנו את הבריף הקצר שלך. בסדר, ויכוחים האלה, יום רביעי האלה, יום רביעי זה, הממשלה הזאת... תהיה רוטציה או לא? מה פתאום? איזה תהיה רוטציה? למה לא? יהיו בחירות? לא יהיה רוטציה, גם אם תעשה להצביע על האלף פעמים. לא, אני מנסה לייצר דרמה, זה טלוויזיה. מסכנה דינה, אבל מה יצא לכם? אני אפילו לרגע ניבלתי. לא תהיה לדעתך. לא תהיה רוטציה, גם בליכוד מדברים על זה. לסליפי גנץ לא תהיה רוטציה. סליפי גנץ. יש לנו, מה שכן השאלה היא מה הטיימינג. והטיימינג ככל הנראה דווקא לא הולך להיות עכשיו. אלא בנקודת הבעיה במרץ. השאלה, זה דיון מעניין שהיה מאור ראשון. אתמול היה דיון מאוד מעניין בכחול לבן. הם התכנסו לערב בבית של בני גנץ, ראשיים בחצר. לא, אבל היה שם משהו נורא מעניין, שבאמת יש שם מקב מיליטנטי ולא מיליטנטי. בואו, בסוף לחבר'ה האלה אין כדורים בנשק. אמרנו, אין להם מה לעשות. אם הם יזכו, גם בני גנץ אומר שהוא לא מאמין שנתניהו ייתן לו את הרוטציה, גם לא לפני. הסיפור של הרוטציה הוא סיפור... אבל שלזינגר, גם לביבי אין כדורים בנשק, משום ש... לא יודע, הסקרים... איתמר, תתיישר בבקשה, אתה בטלוויזיה, תודה. הסקרים... למה אתה עושה לנכבה? אני תמיד הולך! אני הולך נגד הזרם. בוא, גם לנתניהו הרי צריך להבין, הרי הוא רואה את הסקרים, הוא רואה שבנט עולה, עולה, עולה. אתה רוצה להגיד לי שהוא ילך לבחירות בחודש, חודשיים? יש לו 66 מנדטים. 66 מנדטים, בנט לא... הלו, מה לא? לא בטוח שבנט ילך. וואי, לא בטוח שבנט ילך איתו. שם אותו. ללי דרי, בבקשה. ראש ממשלה. ללי דרי, בבקשה. ללי דרי, בבקשה. ללי דרי, בבקשה. אין לי מה להגיד. תודה. דינה. לא, אני לא מאמינה שבן גביר אומר כזה דבר על בן. שמה? כאילו, לא ילך עם... יהיה עמוד שדרה עד הסוף. הוא גמר את הקריירה אם הוא מפיל את הימין. הוא גמר את הקריירה. אני מניח שבנט הפעם הולך עד הסוף. שוב, זה רק כפרשן פוליטי. אני מנסה להתקבל גם בישראל היום. יש לי כמה שיחות. רק כפרשן פוליטי. יש לי כמה שיחות רקע כאלה. נתניהו ילך היום לבחירות? רגע, עם גורמים, בוא נגיד, בימינה. לנפתלי בנט יש... יש לו... כוונה יותר גדולה מזה. הוא רוצה להיות בבוא היום, אחרי נתניהו, הוא רוצה להיות ראש ממשלת הימין. ואם לא עכשיו ממשלת הימין
לא יכול להיות זה שהפיל את נתניהו. גמרנו, או שעושה קואליציה עם השמאל, ברור. אופקים נתיבות, אפולה לא יצביעו לו. הם גם לא מצביעים לו היום. גם ככה, על ההצבעה שלו עם יאיר לפיד, כבר כאילו מה עשו לו. זה לא ילך לשם, אבל זה ייגמר כנראה. השאלה, האם נפתלי בנט יספק את הסחורה של 65 מנדטים? ובו, מישהו אמר לי היום בכנסת שנתן איזה הגדרה נפלאה, הוא אמר שנפתלי בנט בינתיים חניון. אמרנו חניון לשמאלנים שכועסים על בני גנץ, והם הולכים לקורונה, ימנים שכועסים על ביבי. עכשיו יש חנה, גם בנט יודע את זה. אבל תגיד לי שנייה, כחול לבן, אין להם מה שנקרא כדורים באקדח. מה זה כל ההתבחבשות הזאת? שום דבר. זה הסיפור של הרשלה. אבל מה שעצור... זה גמור, זה גמור. בני גנץ, אמורים אתמול, אמר בפירוש. אין, הסיפור גמור. גם אני שילמתי... אם יהיה להם ארבעה מנדטים, זה נס. יש כבר הפנמה, זה לא, הם לא יבואו... וחבל, הם חבר'ה טובים. אני רוצה להגיד על בנט רגע משהו, והוא חשוב בעיניי, ממש לסיום. אם הוא יתפוס אומץ, אני לא רוצה להשתמש במילים יותר גסות מזה, וכן יעשה את המהלך עד הסוף, יש לו סיכוי לעשות פה באמת איזה קטע של מהפכה. לא מאמינה. אני ממש מחזיק את עצמי מלא לבכות. הזיכרונות שהייתי צריך לעלות בלילה הזה, לקראת הדיון הזה, כדי לתת לכם להבין מה זה בכלל לעבור את העינוי הנורא הזה, לא נתנו לי לישון. לי לא הייתה בחירה באמת. אני... כל עולמי היה ישיבה שלי, כל חלומותיי היו ישיבה שלי, וכל מה שרציתי, והבנתי שביום שאני עוזב את הטיפול, אני מתאבד, ובקטע לא בקטע פיזי, אלא פשוט אני מסיים את חיי. והיום אני יכול למנות על יד אחת, בשתי אצבעות, את החברים שעדיין שמרו איתי על קשר מאז שיצאתי מהארון. טוב, תראו, זה טיפול רציני מאוד, כלומר, סליחה, דיון רציני מאוד, זה דיון משמעותי היה היום בכנסת, באיזה ועדה זה היה? העבודה והרווחה. העבודה והרווחה, וכמובן כל התקשורת הראתה את הקטע הקשה הזה של בן אדם שעובר דברים קשים, והדיון על זה, טיפולי המרה, הוא דיון משמעותי. מה שפחות תראו, זה קטע אחר, וגם אותו, ואנחנו, גם כערוץ 20 וגם אני באופן אישי חושב, צריך להראות את כל הקולות בעניין הזה, כי זה לא חד משמעי ולא חד סטרי, ויש קולות וגוונים של קולות. בואו נראה גם את הקול השני. אני עדות אישית לכך שכן אפשר לעבור תהליך. אני גדלתי במרכז, באזור ליברלי, חילוני לחלוטין. אף אחד מעולם לא לחץ עליי לעבור תהליך בנושא, ואף על פי כן ככה אני רציתי וככה אני בחרתי. אני עברתי תהליך פסיכודינמי אצל פסיכולוג, ממצב שמעולם לא נמשכתי לנשים או לאישה, אני היום נמשך לנשים, אני נשוי באושר, יש לי ילדים, אני עברתי תהליך שאין בו טיפה אחת מהדברים שהזכרתם. טוב, רבותיי, ללי. אני רוצה להגיד שהחוק הזה, למה הוא מטומטם? כי הוא דווקא מונע מפסיכולוגים לעשות טיפולי המרה, שאני חושבת שאם יש קבוצה שמסוגלת אולי, ועם מלא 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 סימני שאלות, כי אני לא מאמינה. את חושבת שאפשר לשנות נטייה מינית? אני לא חושבת. לא? אבל אנחנו שומעים את הבן אדם שאומר שנטייתו השתנתה. בסדר, אני לא יודעת. אני חושבת שזה יוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, אבל מה שאני אומרת שהחוק מטומטם, כי הוא מונע מפסיכולוגים שהם כן אמונים לדעתי, כן יש להם איזה common sense לעשות את זה בצורה נכונה. ומה זה לאסור על דבר? פעם לפסיכולוגים אסור היה להגיד שמישהו הוא הומו, היום אסור לפסיכולוגים להגיד למישהו שהוא לא הומו. אבל לא אוסרים על כל מיני מטפלים דלשמטה לעשות את הדבר הזה בצורה לא נכונה, עם כלים שהם בכלל לא מדעיים ומחוץ לעולם הפסיכולוגיה, והחוק הזה לא עוזר להם. תראו, אני שמעתי את הבחור הראשון, הלב נקרע כששומעים את זה, כי באמת התשלום שאדם צריך לשלם במצב כל כך קשה כזה, זה ברור שזה לא לכתחילה, וזה משהו שהוא התמודדות שהיא קורעת, היא קורעת. וכאן הבעיה בעצם עם טיפולי המרה, כי כשאתה מעמיד אדם בתוך הקונפליקט הזה, כאופציה, שנייה, ינון, אני לא יודעת מה זה הקולות האחרים. מה לא יודעת? את מתייחסת לבן אדם ששמעת, אחרי זה את שומעת עוד בן אדם, את לא מתייחסת. אבל בוא נראה את האדם הזה רגע על טווח של זמן. תשמע את האדם הזה שמדבר. הוא נשוי עם חמישה ילדים, אנשים נשויים. ויכול להיות שעוד שנה הוא מתפרק, מתגרש, וכל המשפחה הזאת מתמוטטת. יש בעיה הרבה הרבה יותר גדולה מהלצלול לתוך הדיון שהוא מקצועי. אנחנו לא אנשי מקצוע מספיק כדי להבין. איך הדיון הזה מטווח לציבור? זאת אומרת, הציבור מבין חוק המרה, דתיים חשוכים, רבנים שמנסים, מכניסים אנשים לחדר ואומרים, מכות חשמל. נכון. בדיוק, ונותנים למכות חשמל. זה לא שם. והדיון הזה, כשהוא מתנהל בתקשורת, הוא לא מתנהל נכון, כי זה באמת דיון נורא מקצועי ומגמתי, והוא עוד פעם נגד הדת ומסורת ורבנים. ולכן, הבעיה הכי גדולה זה לא רק האם
כן או לא, כי שם יעשו את הדיון המקצועי. הבעיה מה קורה ברחוב. בדיוק. מה קורה אצל התל אביבים, מה קורה אצל הרמת גני, מה קורה בסדרות. מה הם חושבים, כמה שמן נשפך למדורת ההסתה נגד הדעים סביב הסוגיה הזאת. הדיון הזה הוא חלק מצונמי שיש לו מטרה אחת, לסתום את הפה לכל מי שחושב שצריך להיות אבא ואמא, והנורמלי זה אבא ואבא ואמא ואמא. אנחנו רואים את זה כל הזמן, שבית משפט בא ופוסק נגד בעל בית דפוס בבאר שבע, שלא הסכים להדביק להוציא מודעות בעד מצד הגבה. השתגענו, נפלנו על הראש. אז עכשיו רוצים לסתום את הפה לפסיכולוגים, ורוצים למנוע שחס ושלום לא יבוא מושי ויגיד שהנורמל זה אמא ואבא. דיקטטורה. רגע, אבל זה לא כזה פשוט, בן גביר. באמת זה לא פשוט, כי בסופו של דבר זה מה... דינה, זה דמוקרטיה. מותר לבן אדם לבחור. אוקיי, אני לא אומרת שלא, אבל ברגע שאתה נותן את האופציה הזאת... אבל הציבור לא מבין, טיפול המראה הוא לא הכנסה לחדר. תעזוב אותי מהציבור, אבל שלזינגר, בסוף... לא, אבל זה מה שקורה, זה מה שאנשים מבינים. טוב, איזה מעייפים הארץ האלה, זה באמת כאילו פרובוקציה בשקל, ואז שמים אותם אייטם בערוץ 20, וכולם צמצמים עליהם בטוויטר. יותר מהיטלר וסטלין הוא האויב הגדול ביותר שקם לדמוקרטיה. למה רואים אותי עם החום הזה? טוב, יאללה, דברו, נו, חבורה של אהבלים. חבורה של אהבלים שיושבת בבית של כל השופטים, וכל הפרקליטים, וכל מעצבי דעת הקהל, וממשלת ישראל מממנת לכאילו העיתון הארץ, כנסת ישראל, אתה יכול לבחור, אתה חבר כנסת, אתה מקבל עיתון הארץ. למה לא מחרימים את העיתון הזה? למה לא מחרימים את הזה? דיינו, לא יחרימו את העיתון הזה. למה לא? ומורן שריר יצייץ את השתיק היומי שלו. לא מורן שריר. מי זה? הלא, רוגל אלפר, רוגל אלפר. סתם, נו, פרובוקטור בחצי שקל. ואז אנחנו נדבר על זה. הרי זה... אתה לא יכול להשתיק את העיתון הזה, אתה גם לא רוצה להשתיק. לא, אבל אם הייתי אומר, יגאל עמיר צדק, אם הייתי נותן כותרת ב-103, יגאל עמיר צודק, אז הייתה כמה... אני שמעתי אותך היום צועק על הקונספירטור ההוא, החטיאן, והייתי גאה בך שצעקת ככה. אל תחמיא לי, בבקשה. הנה, החמאתי לך. זה עושה לו נזק בבייס. אבל הוא צעק. אבל אם מישהו היה עושה, לצורך העניין, כותרת, יגאל באיזשהו כלי תקשורת, יגאל עמיר צדק, אז פה היו אומרים לסגור את הכלי תקשורת, להחרים אותו, חרם צרכני וכל זה. שיהיה אפשר להימנע משימוש, מצריכה של עיתון הארץ. זה שהם הצליחו לשכנע אותנו שהם העיתון היחידי שהוא איכותי במדינה הזאת. לא, זה לא נכון. הוא איכותי. מה? איכותי ואליטיסטי. לא, הם שכנעו את עצמם. הם שכנעו את דינה. את מכירה את הבחור שעולה פה ואומר, אני המשיח. יש להם מדור שנקרא אחרמות, כל שבוע אשכנזים. בסדר. זה סוג של הבטיוארי, בהחיית אתה חייב לעקוב אחרי. קבוע, קבוע אשכנזים. אבל בחיים לא היה שום מזרחי. אף מזרחי לא מת בארץ. אין מצב. אף מזרחי. אדרת עושה את זה. אני מתחרפנת כל שבוע ואני עושה בי במוצש. עוד פעם את אשכנזי. עוד פעם אשכנזי. ינון לצייץ. לא, זה ענק. זה ענק. הרמות. בוא תראה איך תחתוך מעמוס שוקן. מדובר בעיתון שבצניחה לקראת סיומו. כל פעם איזה פרובוקציה בשקל 90 אחרת. בסדר, נו. אוקיי. אז בואו נצא לפרסומות. בסדר, אז אמרו, יאללה, פרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, אנחנו ממשיכים עם הכנסת. בושה וכלימה, לא רק בושה, בושה וכלימה. מי בחר פה? שנייה, דקה. מה קרה לאחר שאמרת את זה? בואו נבוא לעובדות. שנייה, דקה. חבר הכנסת הרבט, שנייה, אני רוצה... שנייה, דקה, אני רוצה לומר דבר... זה לא רלוונטי, מספיק עם הבדיחה הזאת, מספיק. של מה? היועץ המשפטי לממשלה, נבחר לגבי הממשלה שאתה חבר בה, מספיק עם ההכפשה של הבן אדם הזה. טוב, חבר הכנסת משה ארבל עובר לדודי אמסלם, תפסיק. די עם ההכפשה של מנדלבליט, אתם מיניתם אותו. שלזינגר, תתחיל. וואו, איזה קשה זה. כי יש בעיה עם מנדלבליט, בואו, יש בעיה עם הפרקליטות והיועמ"שיות. אבל משה ארבל הוא בחור מאוד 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 רציני, באמת. הוא גם יש לו את הרקע המשפטי, והוא גם בן אדם שלוחם הרבה על זכויות אסירים וכל הדברים האלה. וכן, יש משהו בליכוד שכאילו מרגיש לי לוחץ קצת מדי. קצת מדי, כאילו. כל שבוע דודי אמסלם, כל פעם שאני מצא... באמת די. יש בעיה, אבל זה כבר נהיה טיפה שואו. א', שניהם צודקים.
שניהם צודקים, אמסלם צודק בטענות שלו, ארבל צודק שמי שמינה זה בסופו של דבר נתניהו, אבל אני קצת חושש לא יודע, היועץ המשפטי מחזיק את אנשי שס מאוד מאוד קצר. על מה? מאוד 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 קצר. מאוד קונספירציה, זו האמת. חגיגת הקונספירציה. יש תיק של דרי. אגב, הטענה שלי לא לאנשי שס, הטענה שלי ליועץ המשפטי לממשלה. מה, איזה מין דבר זה? אתה מחזיק תיק של אריה דרי ומחזיק אותו. ולא סוגר אותו. ועוד מחזיק אותו. למה הוא מחזיק אותו? ועשו לו את זה. הרי כבר מזמן היה צריך לתת החלטה בתיק. כל הקטע של ההחזקת תיקים זה נהיה משהו מטורף פה. בסדר, אבל זה בדיוק מה שמנדלבליט אומר על ניצן, שהוא מחזיק אותו בגרון. בסדר, זה בדיוק מה שהם עושים לאריה דרי כרגע ולעוד כמה אנשים בשס. ואני נאלצת לצערי הרב בתור חברת ליכוד להסכים עם כולם פה, שגם ארבל צודק, כמו שארבל כפרה עליו, וגם אמסלם כפר עליו עם שודור, ירן אינדורליק. כן, אני חייבת להסכים שהם שניהם צודקים, וזה לא בגלל שהם שניהם מזרחים. אני רוצה רק לציין שאני חושבת שהבן אדם היחיד בליכוד שמקבל אישור להמשיך להיות לא ממלכתי, זה דודי אמסלם. הוא יכול לעשות את נאום המניאקים, הוא יכול לצעוק על מנדלבליט, הוא היחיד שלא מתיישר. כל השאר נהיו דגים, גפילטה פיש, רגל קרושה. לא מצביע, שכחו מאיפה הם באו. כי אני מכירת הסיורים שלך. מכירת הסיורים ביום חמישי. אם זה פרסומת בחינם, אז אני אומר. פרסומת חינם לרגל הקרושה. סליחה, אני מתנצל, אני חוזר. מה, נו, אחלה אוכל. אחלה סיורים. לא, כי מיקי לוי באמת קצת מידה. מיקי זוהר. מיקי זוהר, קיצצו את כנפיו. לא רק הוא. התחושה שלי, הוא גם מאוכזב מנתניהו יכול להיות? לא, לא חושב. לא? לא חושב. הם אומרים שזה כאילו פשוט עושה תנועה הפוכה. חברים, גם נתניהו נהיה ממלכתי. גם הוא בעצמו שינה לגמרי את הטון. זה לא ממלכתי. זה לא נתניהו שהכרנו מלפני חודש. על העניין של המקצוע. יש פה משהו מושכל. יש פה החלטה מושכלת. אתה זה המקצוע. לא, בסדר. זאת החלטה ללכת לטפל אך ורק בקורונה. אבל את אוהבת את ההופעות של דודי אמסלם? בטח, תענוג. תענוג, הבן אדם מדבר. לפחות אפשר להבין מה הוא אומר. עכשיו עם צריך לעמוד מעל הבמה של הכנסת ולהגיד נאום המניאקי? כן, היה תענוג. לא, לא תענוג. זה הרפרנס, סליחה. לא, דינה, לא מדברים ככה בכנסת, סליחה. תקשיב, הוא נותן. סליחה, לא הייתי רוצה שהילדים שלי יראו נאום כזה. זו התרבות שלי. אתה רוצה שהיא לא תהיה תרבות? לא התרבות. לא התרבות. לא התרבות צריך לקלל בכנסת, דן לרס את הבית של המחבל שרצח את הרב שי אוחיון. כולם בעד? השתבח הבורא, ברוך השם. אני קורא עכשיו ספר מרתק של אוהד חמו. שלח לי את הספר שלו. אתה יודע מה? זה ספר קריאת חובה לכל שופטי העליון. כי יש כאלה שם שאומרים, זה לא מרתיע, זה לא זה. הוא מספר שם על השיחות הפנימיות בתוך המחבלים, מה זה, האסירים הביטחוניים, בתוך הקבוצות שם. והם אומרים, ישראל הורסת לנו בתים, זה נורא, זה נורא, זה הורס אותנו. אנחנו צריכים לקרוא אותם ולהבין כמה זה חשוב. אבל אתה חושב שזה ישנה משהו? זה לא ישנה שום דבר. הם יקראו את הספר הזה של אוהד חמו. זה לא הסיפור. אתם יודעים מה הסיפור? הכותרת, באישור בגץ. למה לעזאזל צריך אישור בגץ לדבר כזה? זה צעד מלחמה. זה צעד של הרתעה, זה עניין ביטחוני. איך דבר כזה בכלל מגיע לבגץ? האם כשטנק ייכנס לעזה ויראה בפניו... כן, זה השופטים, הם נותנים כל השנים הנחיות לגנרלים, ובסוף אתה שומע את השופט ברק אומר, יורים עלינו, יורים עליכם, תעמדו זקוף. לא, לא, כי הביבי שלך, 14 שנה, לא עשה שום דבר עם הדבר הזה. 14 שנה במשרד המשפטים, לא שינה את בגץ, לא שינה את המשפט, לא שינה את הפרקליטות, לא שינה את הרמה. לזינגר, נראה לך. ראיתם את מה גם הבעיה שהילד שקר גם הושבתה. ראיתם את מה שאהרון ברק עצה? ללי דרי. לזינגר, אתה לא חושב אבל שהוא כן ישנה את דעתו ועכשיו הוא כן יעשה דברים שהוא אכל אותה? בסדר, נכון, 14 שנה הוא אמר לו. הוא קיבל הערב, אני מסכימה. אז הוא קיבל הערב הודעה מהיועמ"ש שאסור לו להתערב בעניינים של יועמ"ש, פרקליטות. הימנים, הליכודניקים הבכיינים. זה משהו. אתם הליכודניקים הבכיינים.
14 שנה אתם בשלטון, לא עשיתם כלום. צודקת. נקודה. את צודקת. כשאנחנו, ללי, כשאנחנו נתחנים תחת מערכת משפט מסואבת בפריפריה, שופטים עם קומבינות, אני לא צריכה לספר לכם מה הולך, אתם הגנתם על מערכת המשפט. רק עכשיו שזה כותב לכם בביבי, זה ליבני וניסים קורן וקאסו. וביחד עם ביבי, ביחד. אנחנו בעד חיסול הריסת הבית של המחבל, בסדר. אני בעד חיסול הטרור. יש עשרים את ידו. רגע, התלבטות, רגע. יאללה, יפה, אז בואו נמשיך הלאה. קונטרול, בואו נתקדם, בואו. אנחנו לא מקבלים מבני ברק עכשיו. למה לא? לא בני ברק, לא בית שמש, לא זה, אני נורא מצטערת. אנחנו פה בסיכון גבוה, אתה הולך לראות את סבא וסבתא? אבל אני מאוד שומר, יש לי... אני נורא מצטערת, זה לא תקופה שאנחנו מקבלים מבני ברק, אני נורא מצטערת. טוב, זאת מרפאה, מרפאת שיניים שלא מקבלת אנשים מבני ברק ובית שמש וכאלה. אנשים פרמדיקים חרדים אומרים שהם מגיעים לעזור לפצועים בשטח, הם אומרים להם, אנחנו לא רוצים לקבל טיפול מחרדי. ואתה סיפרת, עורך הדין בן גביר, מקודם על מאפרת, שלא הסכימה לאפר חרדים? איפה זה היה? ואני אומר, יותר מזה. אתה עומד מאחורי הדברים שלך? כן, כן, ואני אומר... אז למה אתה לא מוציא איפה זה היה? לא רוצה, אני... למה לא? אני לא רוצה לפגוע באנשים, אני כן אומר דבר אחד. מה זאת אומרת לפגוע? אני כן אומר דבר מאוד מאוד פשוט. יש דבר שנקרא חוק איסור אפליה. החוק אומר בצורה הכי חד משמעית, אדם שהוא בעל מקצוע ולא רוצה לקבל אזרח בגלל השקפה פוליטית. בטח רופא. בגלל שהוא... חד משמעית. יש להם שבועת, איך קוראים לזה? לתבוע ולקבל כסף. רופא שאומר לך, אל תבוא. לתבוע? לא, אל תבוא כי אתה חרדי, אתם קולטים מה זה? זה נגד שבועת היפוקרטוס שלהם, או אני לא יודעת מה. מה זה הדבר הזה? אני רק רוצה להזכיר שיש פרמדיק אחד ערבי שרצה להיכנס ליצער, וסגרו לו את השערים, ולא נתנו לו להיכנס, מה עשו שם בתקשורת, ואיך דיברו על יצהר, ואיך דיברו על התושבים. אני גם חושבת שהם עשו טעות מאוד גדולה, ושזה לא היה בסדר. הם התנצלו אחרי זה. דובר היישוב דהיתרים בטלפון לרופא והתנצל. נכון, אז אני אומרת, ופה בדבר הזה רופא שמסרב לקבל חרדים, שקט באולפנים. על הפנים. הדבר הזה, זה חשוב מאוד ומשמח מאוד שזה הוקלט. כי זה רק ממחיש במשהו. דיברנו על זה קצת מקודם. היום יום של החרדים הפך להיות גיהנום במדינת ישראל. הוא הפך להיות גיהנום. מה פתאום? אתה תראה חרדי שהולך ברחוב, לא נכנס למקום סגור, לא שום דבר. איפה הייתי? אתמול הייתי באיזשהו מקום, באיזשהו חנות, ונכנס חרדי. היית צריך לראות איך פתאום אנשים מתרחקים, היינו באיזה אנגר, אנשים מתרחקים, המוכרת חובשת על עצמה מהר. עכשיו, עזבו את ההרגשה, כאילו, לא עזבו את ההרגשה. נכון, לך לה, תיכנסו להרגשה, זה נכתר, תחושו אותה. הזה. זה מה שאני אמרתי, הגל השני היה הרס, לא בגלל כמות הנפטרים, גם בגלל הנפטרים, בגלל שזה שסע ופרוק, החברה החרדית 15 שנה כבר הולכת לתהליכים של משתנות, יש יותר עבודה, אבל הלכנו אחורה בערך 15 שנה למקומות, כל ההוראה של הרב קניבסקי, הדיבור של אנשים, ואתה יודע את זה מי, זה מתדלק, זה מתדלק את כל אלה, הנטור הקרתה, ממי השארי שאומרים, הנה, תראו, שונאים אותנו, את צריך להיכנס בהם. לגמרי. טוב, יאללה, בואו נתקדם. בואו. אתמול היה המועד האחרון שבו היה אמור ראש הממשלה נתניהו למסור את תשובתו לבגץ בשאלה מדוע מתעכב פינוי היישוב הבדואי הבלתי חוקי חאן אל אחמר. אלא שהתשובה שהגישה המדינה הגיעה רק הבוקר והתחלקה לשתיים. משרד הביטחון של בני גנץ טוען כי יש לממש את צווי ההריסה בהתאם לפסיקת בגץ, ואילו במשרד ראש הממשלה טוענים כי בשל שיקולי מדיניות חוץ וייתכן שאף בשל משבר הקורונה, אין לחייב את הממשלה לממש בשלב זה את צווי ההריסה. אז להאמין לראש ממשלה א' או לראש ממשלה ב'. טוב, בסוף אומרים כן, לפנות, אבל לא כרגע, זה מה, למה כזה מסובך, בן גביר, מה אתה ישר צועק, מה זה, מה? מה קרה, מה כן, ניתן להם עוד זמן, ניתן עוד זה, אבל האמת היא, אנחנו יורדים כל הזמן על גנץ, כל הכבוד. כל הכבוד, לא יודע אם זה נגיע לכם בבי. זה פוליטי. לא מצוין, פוליטי, הוא אומר דבר נכון. ואם נתניהו לא מסכים, אז נתניהו יוצא כאן הפיסטוק. אני סליחה... זה לא בפעם הראשונה. אוקיי, סליחה שאני אומרת משהו שאולי יפגע ברגשות של כמה.
חנה לחמר זה לא מעניין. זה לא חשוב. בעיניי זה פשוט אירוע לא חשוב. זה הסמל, זה אירוע לא חשוב בעליל. הסמל לזה שאנחנו אין שלטון חוק. אני ממה את השיטה הזאת שלכם. אני אומרת שזה פשוט לא. אז עכשיו אתם מתפרקים לגמרי, זה פתיחה. את מזכירה לי כל האנשים האלה בתל אביב שאומרים אלי זה לא מעניין. עכשיו לא מעניין. אלי זה לא מעניין. נכון, לא מתמודדים, לא מעניין. זהו, ויתר. הפינוי שלו. אחרי שנלמד שלך. חנה לחמר נמצא במקום אסטרטגי. הוא נמצא בדיוק על ה-X. כן, שבין מדינה חיבור טריטוריאלי פלסטיני או ישראלי. זה המשמעות שלו, זה חיבור מאוד מאוד חשוב. נקודה אסטרטגית מאוד מאוד חשובה. האם תוקם פה מדינה פלסטינית עם חיבור טריטוריאלי, או שהאזורים שבשליטה ישראלית יהיו עם חיבור טריטוריאלי. הוא יושב בנקודת המפתח. ואתה חושב שנתניהו לנתניהו לא אכפת ממה שאתה אומר? אכפת לו, אבל יש פה בעיות, קשה. בואו אני אגלה לכם סוד. נתניהו, הוא יקים מדינה פלסטינאית. לכם סוד, קשה לכם לשמוע את זה. שמעתי את ההקמה של המדינה הפלסטינית עוד ב-40 משהו. שלזינגר יהודה, בבקשה, ישראל היום. לפני שעקלה קטנה, שתי דקות, אמרתי לך שנתניהו שלכם עם 14 שנה היה בשלטון והיה צריך לעשות את זה. ולמרות שאמרתי את זה עכשיו, אני אומר שאני מסכים, אני לא מתהפך, אבל צריך לחדד ולהרחיב את הנקודה הזאת. למה? כי חנה לחמר, אנשים לוקחים את זה ומתנגחים בנתניהו. הם לא מדברים על מה שהיא לא מדבר, רגע, על זה שהתריות הרצף וכל הדברים החשובים. הם לוקחים את זה ומתנגחים בנתניהו על אי עשייה שלו ועל דיבורים. וזה לא דוגמה נכונה. כל הכבוד זה לא סמל. כי אתה לא יכול להגיד כמו שיש אוכלוסייה שהיא מעל החוק, שיש מישהו אזרח סוג א', אבל זה לא שם, מי תמר, זה כמו שאומרים. שאם בעמונה ילדים בונים משהו, מביאים את היסם ואת הימם. אבל מי תמר, זה כמו דיון על הבלון בעזה. שהנה, יוצאים בלונים מעזה וביבי לא מטפל בזה. זה לא שם. יש את מה שאתה... לא, אבל זה לא אותו דבר. בוא, בינתיים הוא עושה שלום עם האמירויות, הוא עושה שלום עם סודן. זה לא עניין שלושה, אתה מבין. אז הנה פה אני מסכימה עם בן גביר. וגם קריאה לכל ראשי הרשויות להגביר את הייצוג והגיוון, גם בהקשר הנשי, גם בהקשר של ביטוי למגזרים אחרים בשמות הרחובות, ושעל המחיקה אנחנו נענה בהנצחה, שעל הקטנה אנחנו נענה בהעצמה, ושעל ההדרה אנחנו נענה בהאדרה של נשים. טוב, ועדה לקידום מעמד האישה בכנסת. הנה, אגב, אני רוצה שתהיה גם ועדה לקידום מעמד המזרחים בכנסת, בסדר? למה רק נשים? מי אמר ש... למה רק נשים? למה זה הגיוני שנשים מקדמים ומזרחים לא מקדמים? יש אפליה הרי. גם אם תיקח את האפליה וניקח אותה למונחים... לא, דברי על הרחובות, היא מדברת על הרחובות. קודם כל, ברחובות ישראל אין בכלל, בכלל הנצחה. לא לרבנים שלנו, לא לאבות המייסדים שלנו, לא לחלוצים שלנו, כלום. אבל יותר מזה, תיקח במונחים כלכליים, מדברת על הדרה, תעשה השוואה בין כמה מרוויח ישראלי ממוצא מזרחי לכמה מרוויח ישראלי ממוצא אשכנזי, ותשווה את זה אחר כך בין נשים לגברים, ותבין איפה ההדרה במדינת ישראל. אני כמובן מסכימה עם דינה, אבל בכל זאת אני רוצה להגיד שפה בסיפור הזה, בית שמש, לדעתי עשו טעות מאוד מאוד גדולה. אין דבר כזה שאתה מוחק. זה לא שהם לא נותנים שמות של נשים. הם מחקו. עליזה, אני לא יודעת, בסדר, היא רוצה מים שקטים כנראה, ואני רוצה להיבחן. מסכים איתך. אני מעריצה שלה, אבל אני חושבת שפה זה טעות מאוד מאוד גדולה שהם עשו. נשים מגיע להם הנצחה. אין דבר כזה שמוחקים בדיעבד שמות של נשים, פשוט שערוריה בעיניי, וממש כואב לי הלב להגיד שאני מסכימה עם דינה זילבר, לא עם הטיעונים שלה, שהטיעונים שלה מעצבנים אותי ברמות, אלא עם עצם זה שהיא מתנגדת. אבל למה המערכת לא נלחמת? א', את צודקת, אבל השאלה היחידה למה היא גם ברעת לא הולכת אליהם ואומרת ששם אין שמות של נשים. למה זה מותר? אז אני מסכים איתכם, בושה וחרפה שמוחקים שמות של נשים, אבל גם ברעת צריך לאכוף את החוק. מה יש בדינה זילבר שכל כך מרתיע? לא, אני לא חושבת שזה זה. אני אגיד לכם משהו. היא אמורה להיות פקידה ללא משוא פנים. וזה מה שמפריע. כי ברגע שאתה רואה מולך פקיד שבצורה מובהקת... היא מנהלת מדיניות. מה זה? זה אג'נדה. אז אתה מרגיש שמשהו פגום במערכת. ואני עדיין מחכה לתשובה שלה, כי מרזל ואני רצינו לרוץ במרתון לנשים, והיא לא נתנה לנו תשובה למה זה לא בסדר, למה זה... למה לא נותנים לה? אני רוצה לראות אותך ואת מרזל רצים במרתון לנשים. זה מה שחסר לי. עכשיו נצא להפסקת פרסומות, וכל ההפסקה אני אדמיין את זה. תודה, שלום, אוהב. תודה שחזרתם בלילה, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. קצת ענייני מוזיקה יש לנו, בואו נתחיל. ועכשיו, תיק תקשורת.
אוקיי, עיתון הארץ, עוד פעם עיתון הארץ, על שיתוף פעולה של עידן רייכל ואייל גולן, שיר משותף שהם הוציאו, עידן כתב ואייל שר. אז תראו בין היתר, יש שם משפט, עבור לא, כמובן נכנסים בעידן רייכל על החוצפה שהוא עושה את זה עם אייל גולן, וחלק מהטיעונים, איך הוא מרשה לעצמו לעשות עם אייל גולן, זה עבור לא מעט מאזינים, הכל חוץ ממזרחית. היא עדיין תשובה לגיטימית כשהם נשאלים על הרגלי ההזנה שלהם. נפס לי מהם. הנה הם הצליחו, בבקשה, הנה הצליחו. כן, הם מצליחו. הנה הצליחו, הייתם שני בפטריוטים על הפרובוקטורים בשקל 90. אבל אתה רואה, עוד פעם, זה לא פרובוקציה, זה אתה טועה. זאת לא פרובוקציה. זה נאמר מה שנקרא בשיח לפי טומו. השקפת העולם שלהם, אבל תבינו, אם היו מחליפים הכל חוץ ממזרחית, הכל חוץ מערבית, זה העילה לפתיחה בחקירה. לא היו כותבים את זה בחיים. זה העילה לפתיחה בחקירה, זה היו חוקרים. ערבית אנחנו אוהבים. אום כולתום, פריד אל-אטרש, זה אנחנו אוהבים. מזרחים תרבות, כפרה עליך, זה תרבות. זה עובר אחר, זה כאילו עובר, זה שם במודפס, בעיתון, יאללה, ממשיכים הלאה. אבל תלך רגע לנקודה עצמה, אני מכירה הרבה אנשים ששומעים מזרחית לכתחילה ומאוד אוהבים מזרחית, ואייל גולן הפך להיות בשנים האחרונות מוקצה. ככה. חד משמעי. בסדר, זה אצלכם השמאלנים. זה אצל השמאלנים. לא, לא. אצל הימנים הוא כוכב, שומעים אותו, הכי מושמע ברדיו. לא נכון. הכי מושמע ברדיו. לא אוהבים. אבל אצלכם רודפים בן אדם כל חייו, כי אתם רשעים אכזריים. ינון, כפרה עליך, בוא, נשמה. זה שאתה אגיד כפרה עליך לא משהו לא צודק. לא, הוא לא צודק. הוא צודק, המרדף הזה לא מתי נסבל. כי אייל גולן וכל ההתעסקות שם, שאנחנו יודעים טוב מאוד מה שעלה עכשיו, אבל אין חזקת חפות. אני לא מבין. לפני דקה, אם היו מרשים אותו, אם היו מרשים אותו, אני מבין. אבל אף אחד לא הרשיע אותו, אף אחד לא הרשיע אותו. זה ממש לא חינוכי. אנחנו בואו, אנחנו ישר משמיצים, ישר עושים עליו. לא, וזה עד הרבט, וזה עד שהוא יתאבד. אתה יודע מה הלך. עד שהוא יתאבד. לא, גם את לא. לא, מה זה אני לא? אתה יודע. את הבנות האלה שמענו מדברות אחת אחרי השנייה, ראינו את זה. אז פיקאסו את רואה, תגידי לי? פיקאסו את רואה? אתה משווה את זה. אני אגיד לך למה? אני מאוד לא אוהב. אני מאוד לא אוהב את ההתנהלות. זה לא אותו דבר. אני אסביר למה. אני באמת, ההתנהלות היא רחוקה, אבל צריך להבין, יש הבדל בין לא יפה לבין פלילי. ואתם הופכים אותו לאיזשהו מוקצה, כאילו איזה עבריין פלילי. אם הבן אדם הזה לקח בנות צעירות וניצל. אבל בסדר. אבל שילם. אז שיעשו את זה. הרגו אותו. עד מתי? תגידי לי, שנייה, אני רק רוצה להבין. עד מתי הגזר דין הזה? בעיניי, האיש הזה לא צריך להיות חלק מהציבוריות הישראלית. ותדע. עד המוות? שנייה, אני אומרת לך שהוא מרגיש את זה בכיס שלו, כי רבים במדינת ישראל יודעים שמה שאני אומרת זה אמת, ולא שומעים אותו. אבל עד מתי הגזר דין הזה? תגידי את עד מתי. שנה, חמש שנים, עשר שנים, עד יום אותו? לא יכולה לראות אותו. אוקיי, טוב. בואו להבדיל, נעבור למשהו אחר במוזיקה, יאללה. על הכותל כתוב, עם ישראל חי, עוד אבים. אגב, גם הוא... גם עליו, אבל כל מיני שמועות. דינה, גם עליו. טוב, כפרה עליו, הרב קרליבך, זכר צדיק לברכה. עוד אחד, אגב, שהיו איתו עניינים. אבל עליו את לא מדברת פתאום, כי את יודעת... זכר צדיק לברכה. אני בזכותו חזרתי בין היתר בתשובה מהמוזיקה שלו, שקרבה אותי ליהדות. זה דבר מדהים מה שהוא עשה, המהפכה במוזיקה. ממש. עשרות שנים או מאות שנים לא היה כזה דבר. ממש. עוד מישהו רוצה... כל שבת בחברון, תפילת קרליבך במערת המכפלה, ריקודים ושמחה ואיזה שירים. אני זכיתי להיות בהופעה שלו בירושלים. גם אני. ואני הרגשתי באיזה בית מלון, לא זוכרת איפה, ואני הרגשתי כאילו, הוא רק פתח את הפה, אתה לא יכולת לשבת. אתה כאילו חשמל מכף רגל ועד ראש, וזהו, זה היה פשוט תענוג לשמוע, לדעת כמה שירים הוא הלחין שמבחינתנו הם נכס חסצון ברזל. כאילו, זה הזיה עד כמה הבן אדם הזה היה מוכשר, וזכר צדיק לברכה. תלמידו המובהק של רבי נחמן מברסלב בדורנו, ואין ספק שהוא אחראי לרבים רבים מבעלי התשובה בישראל היום. אין ספק. אוקיי, טוב, בואו, הגיע הזמן לתקתק. בואו נתקתק. אני רוצה לספר לצופים על משהו שסיפר לי סמנכ"ל חברת החשמל אורן הלמן. מי שנתקע עם חשבון חשמל מאוד גדול שהוא לא מצליח לשלם אותו ואין לו כרטיס אשראי כמו לרבים במדינת ישראל, יכול להתקשר 103 ולבקש שיחלקו לו את החשבון לשוברים. אני יודעת שרבים מכם מתמודדים היום עם התמודדות כלכלית מאוד קשה, וזה טיפ שאתם צריכים לדעת.
התעברת. ביום חמישי הקרוב יחול יום השנה להירצחו של הרב מאיר כהנא, השם יקום דמו, 30 שנה להירצחו. מה לא עשו לרב כהנא? החרימו אותו, הכפישו אותו, פסלו אותו, כאשר אפשרו למחבלים להיות בכנסת. אבל נדמה לי שהיום, לפחות, חלק מהאנשים שהיו שותפים בפסילה שלו, אנשי ליכוד וכל מיני כאלה, מבינים היום את הטעות הכל כך קשה שהם עשו. הם נתנו יד למי שהיום בודף גם אותם. לפני כמה שנים יכלו רק לחלום פה על תורם אחד של כליה בצורה אלטרואיסטית, אחד בשנה. מאז שהרב אבר נפטר לפני 7 חודשים, מי שהקים את ארגון מתנת חיים, יש כמעט 3 פעמים בשבוע תרומות כליה. זה דבר אדיר, אנשים נכנסים לחדרי ניתוח, מוציאים איבר שלהם ונותנים אותו לבן אדם אחר. זאת ערבות הדדית מדהימה שעושה לנו כל כך הרבה אור בתקופה באמת של כל כך הרבה חושך חברתי. לפני ממש שעה קלה היה פיגוע באוסטריה, בווינה, בבית הכנסת שם. יש כבר הרוג אחד, ואני מאוד מאוד רוצה לקוות שאירופה לא תיפול לתוך מרחץ דמים, כי לפי כל מה שנראה, גם בצרפת וגם במקומות אחרים, אירופה הולכת לכיוון מאוד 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 חשוך. חבריי היהודים, בואו הביתה, מספיק להיות שם, הגלות הסתיימה, זהו. כן, אז נעדכן באמת שיש פיגוע. יהודים שם באוסטריה, בווינה, כמדומני, הפיגוע, התבקשו לא לצאת מהבתים עכשיו. אירופה. אוקיי. טוב, רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, נאחל ששם הכל בסדר בווינה. תודה לאיתמר בן גביר, תודה ללי דרעי, תודה לדינה דיין וליהודה שלזינגר. תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, ב-10:30 עדן הראל, אחרינו גיל ססובר מארח את סופי צדקה. גיל, השידור אליך.